תראו, קודם כל, הסשן הקודם של המושב, יש מישהו שלא מכיר אותי, אני צריכה להציג את עצמי? לא, במקרה, אולי באו אורחים מיוחד. שמי, אז הנה אני מציגה את עצמי, בוודאי. שמי יעל פישר. נמצאת כרגע בתפקיד, בתפקיד של רקטור המכללה, אבל אני חושבת שאני מזוהה יותר מכל דבר אחר, למי שמכיר אותי לאורך שנים, זה נושא של מעורבות הורים, טכנולוגיה, מעורבות הורים, שותפות הורים, התערבות הורים, שזאת מילה שלא תיכנס אצלי להרצאה, ואני אגיד לכם גם למה. מכל המאוד ניסתה לקחת לי את מורי ורבי, אנחנו נתחשבן על העניין הזה, אבל מי שהכניס אותי לתוך העולם המופלא הזה, של כל מה שקשור להורים ובית הספר, זה פרופסור יצחק פרידמן. כשבאתי ונורא נורא רציתי לעשות תזה, וישבתי מולו, הגעתי אליו למכון פרויד, הוא לא הכיר אותי, והוא אמר לי, אז במה את רוצה לעסוק? עכשיו אמרתי, טוב, אני רוצה לראות בן אדם נבון, מה אני אגיד לו? כשאין לי נושא לתזה, זה יראה קצת לא נעים ולא לעניין. הוא די משך אותי, זאת אומרת, יש לי נושא בשבילך. יש לי נושא בשבילך לפני, אני לא רוצה אפילו להגיד כמה שנים, הנושא הזה נמשך, חלק גדול מהנושא יחד עם יצחק, ואני עוסקת את זה באמת שנים רבות. אני רוצה קודם כל, הפאנל היה מאוד מעניין. נשארו אנשים אורחים מהפאנל, או שהם, אוקיי. כי חבל, כי דווקא היו דברים שהיינו צריכים כן לעלות, במיוחד מה קורה היום במגזר הבדואי, בדרום, ואנחנו אולי נצליח, עד שרעות לא תעשה לי ככה, עבר, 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 עבר. עבר לא הזמין אותי לקבל שום פרס, אז אני פה. אוקיי, אז אני רוצה, אני קוראת לזה שיתוף הורים. אבל אתם תכף תראו ששיתוף הורים זה איזה משהו, קצת מושג פוליטיקלי קורקט יותר משהו בעצם מה שאנחנו נראה בתוך הדברים. ואני רוצה קודם כל שתיכנסו, עשינו את זה כבר פעם אחת את התרגיל בשיעור, במפגש הראשון שלנו. אנא, תוציאו את הטלפונים הניידים שלכם. ותיכנסו בבקשה ל-www.menti.com. גם האורחים שלנו שהם לא פרחי הניהול שלנו, אנא כנסו לזה, ושם כאשר אתם נכנסים יש קוד, שבקוד אתם צריכים, הקוד שתצטרכו להכניס הוא 910796, אתם מיד תראו אותו גם כאן. 910796. אני כבר פותחת לכם את זה כאן. אוקיי, זה הקוד 910796. והשאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אתכם, זה האם אתם, בלי עוד, אני עוד לא אמרת לכם מה זאת מעורבות הורים. דיברו כבר בוקר שלם פה על מעורבות, שותפות, אף אחד לא יגדיר לכם את זה. האם אתם בעד או נגד מעורבות הורים? זאת השאלה. עכשיו תנסו באמת לדבר מהלב, אוקיי? לא פוליטיקלי קורקט. לא מה שנכון להגיד. נכון להגיד זה שאתם בעד מעורבות הורים, ואתם תגידו שאתם בעד מעורבות הורים עד סוף ימי כהונתכם כמנהלי בתי ספר. אבל באמת, תחשבו רגע. אני לא יודעת כמה אנשים פה, אבל צריכים כנראה יותר מ-14. ואחרי שאתם תכתבו אם אתם בעד או נגד מעורבות הורים, אז אתם תעברו לשקף הבא, יש באותו חלק שקף הבא, ששואל אתכם מה זאת בעצם מעורבות הורים. אוקיי, אתם נכנסים לאתר, אלה שעדיין טרם נכנסו לאתר, מקלידים www.menti.com, וכאשר תיכנסו לאתר תתבקשו להקליד סיסמה. הסיסמה היא 910796.
אחרי שתקלידו, אתם מתבקשים לענות על שאלה שיש שלוש אופציות. 910796. בעד או נגד מעורבות הורים. ומיד לאחר מכן אתם תעברו לשקף הבא, שבו, אם שימו לב, אנחנו כרגע נמצאים במצב שיש 28, אני מקווה שכך נראה תוצאות של בחירות לכל אחד למי שהוא רוצה בבחירות הקרובות. ויש גם שניים שלא החליטו, שזה בדרך כלל קורה, ואני רוצה שמיד אחרי זה תקלידו חופשי, נדמה לי שיש כאן שלוש אופציות שם, מהי מעורבות הורים בעיניכם? זאת אומרת, מה אתם חושבים בכלל שזאת מעורבות הורים? כי אני חושבת, וזה נאמר דרך אגב בסשן הקודם, שלא בטוח שכולנו יודעים מה זאת מעורבות הורים. אז אני מקווה שלפחות אחרי המיני הרצאה, כי זה ממש מיני הרצאה, זה לגעת בקצה המזלג בנושא הזה, יהיה לנו קצת מושג יותר טוב. ככל שהמילה יותר גדולה על המסך, יותר אנשים כותבים אותה. זאת אומרת, זאת הדרך שהתוכנה הזאת עובדת, תוכנה פשוטה, באמת פושטית, נקראת מנטימיטר. כל אחד יכול לעשות את זה. זה נותן איזשהו מושג מה אנחנו חושבים, ואני ארצה אחרי שאנחנו... אפשר לעבוד עם הורים, אפשר לעבוד עם תלמידים. אם היו נותנים לי שלוש שעות, אז היינו עושים כל מיני דברים, אבל... אני רוצה שתסתכלו רגע. קודם כל, מה שבולט פה מאוד, זה הנושא של שותפות וגבולות, ואנחנו תכף נדבר על העניין האם באמת זאת שותפות, או שכשאנחנו אומרים שותפות הורים, זה פוליטיקלי קורקט, ומה באמת הביטוי הנכון שאנחנו עדיין צריכים להשתמש בזה. שיתוף. אני כבר אומרת לכם שהמילה של העצמה, זאת מילה שאני עצמי לא מקבלת אותה. אנחנו לא מעצימים אף אחד חוץ מאשר את עצמנו. לא נתנו לנו את הכוחות לזה. אנחנו יכולים לפתח אי אלו כלים וללמד אנשים אחרים את הכלים האלה על מנת שהם יעשו עם זה מה שהם רוצים. אנחנו, אם היה לנו כוח להעצים אנשים, מצב מדינת ישראל כפי נראה היה קצת יותר טוב. אולי אפילו היינו מתגברים על מה שקרה בנתיבי הילון בימים האחרונים, ואני כתל אביבית אומרת לכם, לא היה טוב שם. אז אני רוצה רגע אחד, תסתכלו רגע, תעיפו רגע מבט קל על מה שכתבתם, ואנחנו נעבור רגע לנושא שלשמו התכנסנו. אז קודם כל, למה אנחנו צריכים מעורבות הורים? למה בכלל אנחנו צריכים, בלי עוד להגדיר מה זאת, למה אנחנו צריכים הורים בתוך בית הספר? לא, אני אענה. אני אענה כי פשוט אין לי זמן לשאול שאלות. אנחנו צריכים את זה משלוש סיבות. כל המחקרים שעסקו בזה, דרך אגב, בנושא של הקשר בין מעורבות הורים לבין הישגים לימודיים, מצאו שקיים קשר. לא יודעים מה גורם למה. האם עצם זה שההורים מעורבים זה מעלה את הישגי התלמידים, או הורים מעורבים יותר אצל תלמידים שלהם הישגיהם גבוהים יותר. עכשיו, בכל מקרה, גם אם אנחנו לא יודעים מה גורם למה, וגם אי אפשר לבודד את זה, מאוד קשה לבדוק בכלל מה גורם להעלאת הישגים לימודיים, אנחנו יודעים שכאשר ההורים מעורבים קיים קשר להישגים לימודיים, זו כבר סיבה מספיק טובה שאנחנו נרצה את הקשר הזה. הדבר השני זה הדימוי העצמי של הילד. גם כאן המחקרים הראו שכאשר הורים מעורבים בחיי בית הספר של ילדיהם, הדימוי העצמי של הילד עולה. והדבר השלישי, זה נאמר בחצי מילה בסשן הקודם, ההורים הם אלה שמכירים את הילדים שלהם בצורה הטובה ביותר, חוץ מהורים שנמצאים לפעמים בקצוות. זאת אומרת, אומרים, ההורים עסוקים, הילדים כל היום בבית הספר, אז ההורים לא כל, הילדים לא כל היום בבית הספר. אנחנו מסתכלים, אחוז השפעה של הילדים או אחוז הזמן שהילדים נמצאים בבית הספר, זה בין 23% ל-25% מחייהם, והשאר זה תרבות הפנאי ובבית, כך שההשפעה שלנו גדולה,
חשובה, אבל אנחנו צריכים גם להישאר קצת בפרופורציות, אוקיי? אז אנחנו אומרים שבסופו של דבר ההורה הוא זה שמכיר בצורה הטובה ביותר את הילד שלו, ולכן אנחנו צריכים אותו גם על מנת שאנחנו נוכל לפתח מצוינות מבלי להיכנס כרגע למצוינות או הצטיינות. זה פן אחד. הפן השני זה שמעבר למצוינות האישית, לדימוי העצמי והישגים, אנחנו מצאנו במחקרים שכאשר אנחנו קיימת מצוינות קהילתית שבא לידי ביטוי בשני דברים, אחד קשר טוב עם ההורים ואחד קשר טוב עם הקהילה, זה לא אומר בהכרח שההורים מעורבים יותר, בית הספר הוא טוב יותר. אני אחזור לזה תכף בהמשך, אבל אני רוצה להגיד לכם דבר אחד שכן נאמר פה מאוד חשוב. אמרנו, דיברנו על זה גם כשנפגשנו לראשונה בתחילת הקורס שלכם. חידוש צומח מלמטה. הוא לא צומח מלמעלה. זה שיעשו בתי ספר, אני סליחה אם יש פה, אני כל פעם מתנצלת אם יש פה אנשי משרד החינוך, מפקחים וכולי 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 וקובעי מדיניות. זה תלוי במי שיעמוד בראש בית ספר. מנהל טוב, בית ספר טוב, מורה טוב, תלמיד טוב. ולכן השינוי הזה יצמח מלמטה, וכשאני אגיד, אדבר תכף על מקומו של המנהל בנושא של מעורבות הורים, אחרי שנגדיר מה זאת מעורבות הורים, אז אנחנו יודעים שאם המנהל מבין שחשוב שההורים יהיו חלק, אני לא אומרת שותפים ואני לא אומרת באיזה אחוזים הם שותפים, אז יש לנו סיכוי שהבית ספר עצמו יהיה הרבה יותר טוב. אין מודל אחד טוב למעורבות הורים, אוקיי? אני לא יכולה היום לבוא, לתת לכם איזה מין צ'קליסט ולהגיד לכם, אם אתם תעשו ככה, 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 הבית ספר יהיה טוב יותר, שרב עם ההורים יהיו טובים יותר. אבל אנחנו כן יודעים שיש דברים משותפים, אנחנו לא ניגע בזה הרבה, אנחנו קוראים לזה אפשר גם אחרת, כי יש הרבה אחרת כאלה שאפשר לעשות, והדרך הטובה היא ללמוד מההצלחה של אחרים. ללכת, לבדוק מה בתי ספר אחרים עשו שזה הצליח להם. בדרך אגב שכל אחד עושה משהו אחר וזה בסדר גמור. אז נתחיל רגע קודם כל עם טרמינולוגיה. כי זה אופייני לישראל, במיוחד למדינת ישראל, אני לא מצאתי את זה הרבה במחקר בחו"ל, אבל אם אנחנו מדברים על שנות ה-70, על שנות ה-60, זה היה בית ספר ללא הורים. הדור שלי גדל בבית ספר שאבא ואימא שלי לא הגיעו לבית הספר, לא לטוב ולא לרע, אולי פעם לאספת הורים, גם אז בדרך כלל שלחו את סבתא שלי, אבל זה היה קשר במכוון, בית ספר ללא הורים. סיבות פוליטיות, אבל זה לא כל חשוב כרגע. בשנות ה-70, משרד החינוך החל לבזר את חלק מהסמכויות שלו, וזו הפעם הראשונה שאנחנו שומעים בספרות המחקרית בישראל, על קשר בין הורים לבית הספר. עד אז לא שמענו בכלל שיש קשר. בשנות ה-80, כאשר התחילו בתי הספר הקהילתיים, פעם ראשונה שאנחנו שומעים את המושג מעורבות הורים. כאשר אנחנו ממשיכים לשנות ה-90, אני חושבת שזה קשור בעצם זה שאנחנו התחלנו לבחור בחירות ישירות של ראש ממשלה ואת הקופת חולים שלנו גם, ופתאום הציבור נהיה מעורב יותר במה שהוא בוחר למען עצמו, אנחנו שומעים את המושג שיתוף הורים. ואם אנחנו הולכים לשנות ה-2000, היו פה אנשי המגזר השלישי. אני מעריכה מאוד את עבודתם, אני חושבת שחלקם עושים באמת עבודת קודש, אבל הם נכנסו לפרצה שהמשרד פתח להם. בגלל שלא היו מספיק תקציבים למשרד החינוך, הם פתחו פתח והכניסו את המגזר השלישי לתוך בתי הספר. חלקם נפלאים וחלקם מזיקים. אבל זו פעם ראשונה שאנחנו שומעים את המילה של שיתוף הורים וקהילה, כאשר עדיין בספרות המחקר, כשאנחנו קוראים, אנחנו קוראים את המושג מעורבות הורים. אנחנו קוראים parental involvement, תעשו חיפוש קטן כזה, פיצי, בגוגל, ואתם תראו שבעצם זה מוביל אותנו. אנחנו מדברים כבר היום על שיתוף הורים וקהילה, וגם כל הסשן הקודם היה על שיתוף הורים וקהילה. אני רוצה להקדים ולומר, משרד החינוך בחוזר מנכ״ל, שלא הרבה מכירים את זה, כותב שההורים שותפים מלאים למה שנעשה בבית הספר. רבותיי, ההורים אינם שותפים מלאים. שותף מלא זה כמו בדירקטוריון, 50%, 50%. ההורים הם לא 50%, 50%. מי שמקבל את ההחלטה הסופית של מה שקורה בבית הספר, הוא מנהל בית הספר.
ואם אנחנו נדע לשמור על זה שמי שאחרון שיקבל את ההחלטה של מה שקורה בית הספר, מנהל בית הספר ולא ההורים, איך אנחנו מבסטים את זה? אנחנו נחיה הרבה יותר טוב. כי ברגע שנותנים להורים, ואני באה מהצד של ההורים, אני חקרתי לאורך כל השנים, את המקום של ההורים על מעורבות הורים. ברגע שאנחנו מכניסים אותם כשותפים מלאים, הם יוציאו את המנהלים, את חלקם לפחות, מבית הספר. כי לשותף מלא יש את הזכות להוציא את מי שהוא רוצה. אז הם לא שותפים מלאים. אני לא יודעת כמה מכם שמעתם על גדעון, על עורך דין גדעון פישר, שהוא היה יושב ראש, אי אפשר להגיד יושב ראש בדיוק מה של ההורים, כי עד עכשיו ההורים לא, אין איזה ועד מייצג אחד, יש שניים, ולא יודעים מי מייצג מה. והוא שאל אותי, תראי, אני רוצה לתרום למערכת, מה אני יכול לתרום למערכת? אמרתי לו, תשנה את חוזר מנכ״ל. תשנה את חוזר מנכ״ל, בשני דברים. אחד זה בזה שההורים אינם שותפים מלאים לנעשה בבית הספר, והדבר השני שלא ניגע בו היום, זה נושא האחוז שמותר להורים לבחור מתוכנית הלימודים. כי זה גם כן מכניס אותנו שם לאיזשהו מוקש. אז אנחנו לא ניגע בנקודות האלה, אבל זה חשוב לדעת. אז כשאנחנו מדברים על היום, על... מקודם הם הזכירו מה זאת קהילה. תראו, לקהילה יש הגדרה מאוד ברורה. זאת אומרת, קהילה זה לא משהו, איזה מושג שמסתובב. יש או קהילה גיאוגרפית, פיזית, איפה שאנחנו גרים, זאת קהילה גיאוגרפית. היום הילדים שלנו הולכים ברובם, בבתי הספר היסודיים, למרות הנושא של פתיחת אזורי רישום, או בחירה מבוקרת של הורים, עדיין הילדים הולכים ברובם לאן, על פי הכתובת בתעודת זהות, כאשר 85% גם אחרי שפותחים את אזורי רישום, הולכים לבית ספר שקרוב למקום שבו ילדיהם גרים מבחינת נוחות. לאורך כל השנים, אני עוד למדתי את זה בתור סטודנטית צעירה לתואר שני, וכשאני קוראת את המאמרים היום, אנחנו עשינו לא מזמן, יש לנו פה נציגה שבדקה את זה ביישוב שלה, עדיין ההורים רוצים ללכת לבית ספר שקרוב לאיפה שהם גרים מבחינת הנוחות. הקהילה השנייה היא קהילה תרבותית, או קהילה אידיאולוגית. וברגע שאנחנו מחלקים את ההגדרה לגיאוגרפי ותרבותי או אידיאולוגי, אנחנו כוללים את כל הקהילות שבעצם אנחנו יכולים להכניס לתוך הסיפור הזה. למה יש לנו בכלל בעיה בהגדרת מעורבות הורים? אף אחד, אני שאלתי אתכם ממש שאלה כל כך פשוטה, מה זאת מעורבות הורים? דרך אגב, רובכם כתבתם שמעורבות הורים זה איזו תפיסה פילוסופית, שותפות, להאמין ב וכולי. אנחנו חשבנו גם שבגלל שכל קבוצת אוכלוסייה שאנחנו נשאל מה זאת מעורבות הורים, תיתן לנו תשובה לגמרי אחרת. גם אם אני אשאל עכשיו, הורים אומרים משהו, מורים אומרים משהו, משרד החינוך אומר משהו אחר, הילדים אומרים משהו אחר, מורה שהוא הורה אומר משהו אחר, זאת אומרת, אין לנו איזשהו קונסנזוס של מה זאת מעורבות הורים, זה מאוד עניין אותנו, והחלטנו לעשות מחקר עם כל השותפים ולראות איך מגדירים מה זאת מעורבות הורים. אז אנחנו נגדיר לפחות לפי מה שאנחנו מצאנו כאן במדינת ישראל. דרך אגב, סליחה רגע, יש לי תמיד קושי מאוד גדול בשקף, ואני יודעת שאני צריך להחליף אותו בעוד חודשיים. זאת התמונה הזאת. כל פעם אני בודקת, אני אומרת, רגע, רגע, התמונה הזאת רלוונטית, מתי היא הולכת להתחלף לי ולמי אני צריך להחליף את זה? אני מקווה שגוגל יעזור לי. אז אני אגדיר לכם מה זאת מעורבות הורים. מעורבות הורים זה קודם כל פעולות ממשיות שהורה עושה. זה לא איזו תפיסה להאמין בשלום עולמי. 44 פעולות שהורה עושה כאשר חלקן נעשות בתוך בית הספר, חלקן מחוץ לבית הספר, חלקן ברמת התלמיד, חלקן ברמת הארגון, בארבעה תחומים: השבחת משאבים, בקרה, פדגוגיה ורווחת בית הספר. תכף אני אגיד לכם מה יש בכל אזור ובכל נושא ונושא כזה. זאת מעורבות הורים. למה אנחנו צריכים הגדרה של מעורבות הורים? כי אם לא תהיה לנו הגדרה משותפת של מעורבות הורים, אנחנו לא יכולים לדבר עם הורים על בואו תהיו מעורבים. לא, זה המחקר. אני רוצה להגיד לכם שחמש דקות? התחלתי ב-10:30, איך הגענו ל-5 דקות? 7 דקות.
ואני מדברת מהר. אוקיי. אז אני לא אדבר הרבה על איך מצאנו את זה. זה יצחק, לפני הרבה מאוד שנים חשפתי לתורת השטחות. עשינו את זה עם מסוגלות עצמית של מנהלים. אני רק אגיד לכם במה מדובר. כאשר אנחנו מדברים על כל אחד מארבעת הדברים האלה, אז השבחת משאבים זה די ברור, ועד בית הספר. אני מאוד הייתי רוצה לדבר איתכם על ועד הורים, ואפילו להגיד במילה שוועד הורים, לצערי, איננו מייצג ועד הורים, הוא מייצג ועד הורים, אוקיי? אז אנחנו, אם תהיה לנו הזדמנות, אנחנו נדבר על זה. המחקר האחרון הצלחנו למפות בצורה מאוד יפה, מניעים גלויים וסמויים של הורים שמצטרפים לוועד הורים, לא שונה מוועד הבית. מי שגר בבתים משותפים יוכל לראות בדיוק, ירצה לחשוב מה זה ועד הורים, יראה מה קורה בוועד הבית. אז אלה התחומים של השבחת משאבים, יש לנו בקרה. בקרה זה מה שקרוב לוודאי אתם תקראו לזה התערבות. אני נמנעת משתמש במילה התערבות, אני משתמש במילה מעורבות חיובית או מעורבות שלילית, למרות שכבר נאמר מזמן שהתערבות זאת המילה הנכונה, כי התערבות היא משהו אקטיבי, מעורבות יכולה להיות פסיבית, עדיין מעורבות חיובית, מעורבות שלילית זה הנכון. פדגוגיה, האם הורים צריכים למשל להיות מעורבים בסחירת פיתורי מנהלים? עכשיו, הדרך שהגענו לזה, זה לא אומר שבכל בתי הספר כולם מסכימים איתנו, אבל זה אומר שכל מי שענה לשאלונים האלה חשב שסחירת ופתירת מנהלים הם חלק ממעורבות הורים. עכשיו, אנחנו יכולים להחליט שכן ואנחנו יכולים להחליט שלא, אנחנו יכולים להחליט במה אנחנו כן רוצים שיהיו מעורבים ומה לא, אבל זה חלק ממעורבות הורים, וישנם בתי ספר שזה כבר פועל היטב. והדבר האחרון זה רווחת בית הספר. זה קצת אנחנו יותר מכירים, אולי חוץ מאשר הנושא של אימוץ עולה. אנחנו העברנו את השאלון הזה במגזר הערבי, עשינו מחקר משותף עם המגזר הערבי. כמובן שנושא של אימוץ עולה יצא מתוך הזה, כי אין שם, אנחנו לא מכירים את הדבר הזה וזה לא רלוונטי, אבל בארץ זה מאוד רלוונטי ולא מעט אנשים, זה משהו, זה הגד שלא היה לנו, אבל הוסיפו לנו את זה. אז אלה הדברים, רק כדי להראות לכם דוגמה, אם אנחנו מדברים למשל על פנים בית ספרי, לקיחת חלק בוועד כיתה, חוץ בית ספרי, בדיקת מחברות, ביקור בבית ספר, כמובן פנים בית ספרי, עזרה בשיעורי בית, זה חוץ בית ספרי, ובואו בכל זאת, 5 דקות, אבל קצת לחייך. ההורים הם לא תמיד מקור הידע ולא תמיד הם יודעים. אם אנחנו מדברים ברמת התלמיד, אז כמובן מעבר על מבחנים, ברמת הארגון, ארגון ירידים. עוד 2 דוגמאות קטנות על ביקור בבית ספר או בכיתה, זה כמובן ברמת התלמיד, או לצורך העניין ליווי בטיולים, זה ברמת הארגון. נעבור, אוקיי. גבולות המעורבות. האם בכלל יש לנו גבול? מתי אנחנו אומרים להורים לא, או מתי אנחנו אומרים להורים כן? אז אני רוצה להגיד לכם שכמעט ואין גבולות של מעורבות. אנחנו יודעים בוודאות שברגע שיש אלימות פיזית או מילולית, כל שיח בין הורים למורים או מורים להורים מפסיק. זה גבול ברור ואין על מה לדבר. חדירה לצנעת הפרט. אסור בשום מקרה שהורה או מורה יחשפו פרטים שאינם קשורים לילד של אותו הורה לשני הצדדים. והדבר השלישי זה כמובן זכויות הילד וזכויות המורה. כאשר אין זכויות נפרדות למורים, אבל יש, אנחנו כמורים שייכים לארגון עובדי המדינה, ולכן יש לנו זכויות עובדי המדינה. מעבר לזה, כל שאר התחומים אנחנו צריכים להחליט יחד עם ההורים, עם המורים, אני חושבת שגם עם הילדים, ולהחליט מה מתאים לנו מתוך 44 פעולות האלה שכן יהיו בתוך בית הספר שלנו או לא יהיו בתוך בית הספר שלנו, ומה נכון. יש לי משהו להגיד לכם. ההורות של שנות ה-2000
אתם יודעים מה זה ההורות של שנות ה-2000? זה אומר שהבת שלי עכשיו בכיתה א', וכל יום אני מקבל מייל מהמורה שלה. בוקר טוב, הורים יקרים. היום למדנו על האות א', היום למדנו חיבור וחיסור, היום למדנו בשיעור מדעים מה זה אטמוספירה. עכשיו תקשיבי, מותק. גם אם לא תשלחי לי את זה, אני אדע מה הילדה למדה. אני פשוט אשאל אותה. הנה, תראי. נועה, מה למדתם היום? עברית. עברית, בבקשה. יש לכם שיעורים? כן. במה? בעברית. בעברית. אבא שלי מעולם לא קיבל מייל. הוא לא ידע בכלל מה אני עושה בבית ספר. מה, יצאתי טמבל? לא. אז מה הבעיה? למה כל היום לחפור לנו עם המיילים האלה? למה, עוד מייל, עוד מייל, עוד מייל. די. יש לנו קבוצת וואטסאפ של ההורים. הורים יקרים, ביום שבת אנחנו הולכים לפארק ואנחנו רוצים לעשות גיבוש כיתתי. אז תגידו לכולם שעושים גיבוש כיתתי, שימו שלט בבוקר, בבית ספר, יום שבת, גיבוש כיתתי. לא צריך לחפור בוואטסאפ. את מביאה עוגות? לא, אני מביאה עוגיות. את מביאה פשטידה? לא, אני מביאה סלט. די, חבלת לנו. לא רוצה. די, רוצה לחזור לפארק. אין וואטסאפ. אין אס-אמסים, אין הודעות, אין כלום. מה קרה? אין דוקטורים בישראל שלא היה הודעות ואין מיון דוקטורים? אין אסטרונאוטים? אין מדענים? אין מהנדסים? מספיק עם זה כבר, זה? די, לא רוצה. רוצה לחזור לפעם, רוצה לחזור לפשוט פאקס. אני רוצה פאקס. לא אינסטגרם, לא וואטסאפ, לא מיילים, לא רוצה כלום. רוצה די, רוצה שקט. שקט! שקט! זה מה שאני רוצה. שקט. אני רוצה רק במילה אחת, אני כמובן לא אספיק את כל מה שאני רוצה להגיד, אבל מבחינת המחקר, המחקר נחלק לשני חלקים. עד 1995 טענו שמעורבות הורים זה משהו מאוד היררכי, כאשר בלהה נוי בעצם החלה עם זה ואמרה שיש לנו איזו היררכיה שההורים הם כצופים, זאת אומרת, מקבלים הביתה דפי מידע ורק קוראים אותם, והשלב האחרי זה הורים כמספקי שירותים, והורים כלומדים, והורים כשותפים תהליך חינוכי, ועד הורים כמקבלי החלטות. חשבו שהורה יכול רק להיות שותף, או בקריאת דפי מידע, או אם הוא ממש שותף, אז הוא כמובן מעורב ויהיה קובע מטרות. לאורך השנים, אני אעבור את זה רק על זה מהר, ויש לי פה שני סרטונים מאוד חזקים, אבל אני אדלג אותה עליהם רק כדי שאני רוצה להגיד לכם משהו חשוב. אחד הדברים החשובים ביותר בכלל בקשר עם הורים זה קודם כל לשמור על האוטונומיה, שההורה צריך לשמור על האוטונומיה של המורה, של המורה כאיש פרופסיה, והדבר השני, שהמורה צריך לשמור על האוטונומיה של המשפחה, וערכי הבית, תסלחו לי המורים ביניכם, ערכי הבית תמיד ולעולם קודמים לערכי בית הספר. אני יודעת שזה נורא קשה, ואני יודעת שמדברים איתכם כל הזמן על ערכים, וחלקכם על ערכים בהשוואה להישגים, כן הישגים, לא הישגים או לא הישגים, או כן. ערכי הבית קודמים לערכי בית הספר תמיד ולעולם, ואנחנו צריכים לבדוק מה הם ערכי הבית, כדי שנדע איפה אנחנו לא עוברים את הגבול. אם היה לנו קצת זמן, הייתי מספר לכם כמה סיפורים. אבל כן יש לנו דברים מתוך בלהנוי שאנחנו מאמינים בהם עד היום, ואני רוצה רגע אחד בשנייה ורבע להגיד לכם על המודל שפיתחנו יצחק ואני. וקודם כל, דיברו על זה קצת, אבל אני רוצה לדבר על הדברים החשובים. אני אעלה רגע את שני הדברים ואני אגיד לכם אחר כך עוד כמה דברים. ההורים מגיעים אליכם לבית הספר עם תפיסות מוקדמות. זאת אומרת, זה לא שההורים באים מאיזשהו וקום, פתאום, הנה, בוקר טוב, שלום, מה אתם רוצים לעשות איתנו? התפקיד של בית ספר הוא לא לחנך הורים, התפקיד של בית ספר הוא ללמד ילדים. אז אל תנסו לחנך ואל תנסו לשנות הורים, זה לא התפקיד שלכם. אבל ההורה מגיע עם תפיסות, ולדעתכם תגידו לי, כאשר ההורה חושב שההתנהגות של הילד שלו טובה, יותר או טובה פחות, הוא יהיה מעורב יותר או מעורב? כמה חושבים שהוא יהיה מעורב יותר אם ההתנהגות היא פחות טובה? עוד פעם, השאלה, אני אנסה את השאלה שוב. האם הורה יהיה מעורב יותר בחיי בית הספר כאשר התנהגות הילד שלו טובה יותר? כמה חושבים שכן? כמה חושבים שלא? אוקיי,
ההורה יהיה מעורב כאשר ההתנהגות טובה יותר, כי אנשים באים למקום שנעים להם. אנשים לא באים למקום שלא נעים להם. זה אותו הדבר עם הישגים לימודיים. זאת אומרת, הורים באים לאן שטוב להם. ולכן קהל היעד הוא ההורים שההתנהגות של הילדים שלהם לא טובים. כי אלה שטובים, מה שבזמנו, הרבה לפני שאני התחלתי לעסוק בזה, פרופסור פרידמן קבע שזה נקרא פוטנציאל למעורבות. אלה שההישגים שלהם טובים וההתנהגות טובה, יש להם פוטנציאל להיות מעורבים, אז אנחנו רוצים את אלה שאין להם פוטנציאל להיות מעורבים. פעם ראשונה שאנחנו גילינו שאין קשר בין הכנסה והשכלה כמושג, כ-SES, מתי מעורבים יותר, כאשר ההשכלה גבוהה יותר או נמוכה יותר? כמה חושבים שגבוה? רלוונטי. ככל שההשכלה גבוהה יותר, ההורים מעורבים גם באופן פסיבי וגם באופן אקטיבי. מי מעורב יותר? בדברים, בחיי היום יום האמא, בהחלטות הגדולות האבא, אם צריך להחליט לאיזה מגמה, לאיזה בית ספר וכולי וכולי, זה האבא. אנחנו מדברים שוב על הרוב, אוקיי? יש כמובן בקצוות. ילד ראשון או ילד רביעי? ראשון. ילד רביעי. בילד הראשון לא יודעים עדיין מה לא טוב במערכת. עכשיו אני רק, בגלל שרעות עושה לי כבר סימנים ומנופפת, אני רק אעשה שני מושגים שאני לא יכולה לוותר עליהם. אחד מהם זה ערות ואחד מהם זה הזדהות. ככל שההורה יהיה ער יותר למה שקורה בבית הספר, הוא ירצה להיות מעורב יותר. ככל שההורה יזדהה יותר עם מה שקורה בבית הספר, הוא ירצה להיות מעורב יותר. וכמובן, הנושא של המנהל, קריטי, המנהל לא ירצה מעורבות הורים, לא תהיה מעורבות הורים. וזה אקמול, אם אני יכולה לתת לכם כרגע אקמול למעורבות הורים, כאשר בית הספר מגלה אמון וכבוד כלפי הילד והוריו, ההורה ירצה להיות חלק ממה שנעשה בבית הספר. כאשר ההורה מזלזל, כאשר המורה מזלזל בילד או הוריו, אז ההורה יהפוך להיות אויב העם, או מה שאתם קוראים לזה, הורה מתערב. ואז כמובן, אם הכל הולך יפה והכל הולך טוב, אז אנחנו מגיעים גם למעורבות פעילה וגם למעורבות סבילה, ובניגוד למה שחשבו עד 1995, אפשר גם וגם. אפשר גם לקרוא דפי מידע, ואפשר גם להיות שותף בתהליכי קבלת החלטות של בית הספר. לא צריך הכל, אף אחד מאיתנו לא יכול לעשות הכל. נכון, ההורים היום עסוקים, אולי יותר, לא בטוח, לי הייתה אימא קרייריסטית שהייתה הרבה מאוד מחוץ לבית, אבל אנחנו צריכים למצוא את נקודות ההשקה, איפה אנחנו רוצים שההורים... לא, אני הולכת אחורה. למה אני הולכת אחורה? סתם. איפה נקודות ההשקה האלה בין הורים, איפה ההורים מעורבים? זה המצב בארץ. לאורך של התפלגות נורמלית בעולם, של התפלגות נורמלית. אתם מכירים את זה, זה לא חדש בשבילכם. כאשר אנחנו מדברים על מעורבות הורים, המצב הוא כזה, עקומה נורמלית. לאורך כל השנים, אתם חושבים שההורים מעורבים יותר מה שהם היו לפני 20 שנה? העיתונות דואגת שאנחנו נחשוב. במציאות זה לא מדויק. עדיין אנחנו די התפלגות נורמלית. אבל מה שאנחנו כן רוצים לעשות, זה לשנות את העקומה הנורמלית. זאת אומרת, אנחנו רוצים להגיע למצב שיותר הורים יהיו מעורבים, ועל מנת זה שנוכל להעלות את ההישגים, על מנת זה שנעלה את הדימוי העצמי, על מנת זה שנפתח מצוינות, ועל מנת זה שיהיו לנו בתי ספר יותר טובים. אני רוצה להגיד לכם שבחיים לא נתתי להרצאה של מעורבות הורים ב-25 דקות. אני חושבת שזה שיא. תודה רבה. אני מזמינה את טומי דוקצ'נקו שישיר לנו מבית ספר גוונים, שגם מנהלת שלו היא מנהלת מכשירה של חלק מהפרחי ניהול שלנו. מי אתה? טומי. טוב. בן כמה אתה? בן 20. איפה אתה לומד? איזה בית ספר? גוונים. איזו עיר? אשדוד. קח את עצמך בוא נברח, אין מקום בו השמש תזרח עלינו, היא עוד תזרח עלינו.
אין לי ספק שנוכל לתקן ולתת לניגון יכוון אותנו, הוא יכוון. אתה יודע, יש מקום, היא בודד, ואליו אני רוצה ללכת, אין מקום לפחד, לעוות את עצמי בדרך, לומד מכל מה שהיה, ויותר רוצה לא נוגע בזמן, מחפש נימות רגע עושר קטן. אני יודע, מישהו איתי כאן, מישהו איתי כאן. קח את עצמך בוא נצרח, אני בסדר וניקוד ונשמח, רק שנינו, איך נשמח, רק שנינו. שמע, לכל שאלה יהיה תשובה, דע מאיפה אתה בא עלינו ולאן תלך, מי יודע, יש מקום, היא בודד, ואליו אני רוצה ללכת, אין מקום לפחד, לעוות את עצמי בדרך, לומד מכל מה שהיה, ויותר רוצה לא נוגע בזמן, מחפש לי מהות רגע עושר קטן. אני יודע, מישהו איתי כאן, מישהו איתי כאן, כמו משוגע לא יודע לאן. כשהרגשתי לבד איך זרקת סימן, אני יודע, מישהו איתי כאן, מישהו איתי כאן. ויותר לא רוצה לא נוגע בזמן, מחפש לי מאות רגע עושר קטן. מישהו איתי כאן, מישהו איתי כאן, איך כמו משוגע לא יודע לאן. כשהרגשתי לבד איך זרקת סימן, אני יודע, מישהו איתי כאן, מישהו איתי כאן, איך כמו משוגע לא יודע לאן. כשהרגשתי לבד איך זרקת סימן, אני יודע, מישהו איתי כאן, מישהו איתי כאן. כשאני מביט למעלה, משתלט עליי כישוף, והרוח מספרת, כשאני יכול לעוף, להגיף את הידיים, לעצור את השעון, להביש את הכנפיים בדמיון. אז אני יכול לעוף, בלי לדעת לעוף, זה עושה לי בגוף הגשה כשקסמים נעימים כמו ציפור השמיים. אני יכול לעוף כמו עולה על המים, לצוף אל ארץ שום מקום, גם לכם מותר לחלום. אני אף מעל המים,
ורואה אותי שקוף. אני ילד של שמיים ולמדתי לעוף. אני לא רוצה לחגול וגם לא רוצה לגדול. אני ילד שרוצה לדעת ולטעום מהכל. רק אני יכול לעוף בלי לדעת לעוף. זה עושה לי בגוף הגשת שצועמים נעימים נעימים מוציא בו בשמיים. אני יכול לעוף כמו עולה על המים, לצוף אל ערב שום מקום. גם לכם מותר לחלום. העולם הוא אגדה, אם תפקח את העיניים תנסה ואז תדע. גם לך יש זוג נפיים, וגם אתה יכול לעוף בלי לדעת לעוף. זה עושה לי בגוף הגשר כשצועמים נעימים נעימים מוציא פה בשמיים. אתה יכול לעוף כמו עולה על המים, לצוף אל ארץ שום מקום. גם לכם מותר לחלום בלי לדעת לעוף. זה עושה לי בגוף כמו ציפור בשמיים. אני יכול לעוף כמו עולה על המים, לצוף אל ערב שום מקום. גם לכם מותר לחלום, מותר לחלום.